דבר אחד לסיים, רציתי לאמור, אני לא זוכר כבר במה רציתי לסיים ובאיזה דבר, ורציתי בכלל לסיים כבר עם השיר ועם המעמד. נמאס לי כבר להיות כאן, נמאס לי, לא מצליח לומר מה שאני רוצה לומר, ואולי אתחיל מההתחלה, אולי אתחיל כמו שהתחלתי בהתחלה. בהתחלה היה ממש טוב. מה שעשיתי בהתחלה היה ממש טוב, נכון? אולי אני אעשה שוב את מה שעשיתי בהתחלה? כן? ישבתי כאן, אם אני זוכר נכון, זה היה בדיוק פה, ועשיתי משהו מגניב עם הרגליים, וחשבתי, יס, תפסתי אותם לתמיד. עכשיו הם שלי, בכיס. זה היה מגניב, ואז היה שם איזה רגע, ואז הוא הלך, וקראו פה כל מיני... אני לא יכול לשחזר בדיוק, אבל עכשיו אני יכול למשל להיות שרירי יותר. קודם לא הייתי כל כך שרירי, עכשיו אני יכול להיות יותר... כן, עכשיו יש לי... עברתי דברים מאז. ללא ספק עברתי דברים מאז. אז אני יכול להראות. אני מפחד שלא יבוא.
למה שמת אותי פה לומר את זה? למה שוב שמת אותי פה לומר את זה? למה שמת אותי פה שוב לומר את זה? למה שמת אותי פה שוב לומר את זה? למה שוב שמת אותי פה שוב לומר את זה? תודה.